שלום, אני אביטל סבג חורש, מומחית לרפואה טבעית ומודעות תזונה. אנחנו ממשיכים במסע דרך העונות, חלפנו את סוף הקיץ, סתיו, כרגע אנחנו בחורף. חורף זה זמן של התכנסות פנימה, יושבים בבית, יש גשם, רוחות. הארוחה צריכה להיות גם כן מותאמת לעונה ויותר חמה, חמימה. בישול הוא בישול יותר ארוך, עם כלים כמו כלי ברזל, לדוגמה חמין המסורתי. ואנחנו נחזור למטבח שלנו ונדגים כמה מתכונים קלים, טעימים ופשוטים וגורמה. הבישול בחודשי החורף מתאים מאוד עם קטניות. אנחנו נשתמש במתכון הזה בעדשים השחורים. יש מספר סוגים של עדשים, יש כתומים, יש ירוקים. הטעם של העדשים השחורים הוא טעם מאוד מאוד מעניין ומשובח. חשוב להשרות את העדשים לילה קודם. לאחר שקצצתי את הבצל, אני מוסיפה אותו לסיר המרק המיועד עם כף שמן זית. מערבבת את הבצל. אפשר להשתמש בבצל סגול או בבצל לבן, זה לא משנה כל כך איזה. אני מוסיפה עגבנייה שאני מרסקת אותה במזרת מגרדת. לתוך העגבנייה אני מגרדת ג'ינג'ר, שזהו תבלין שמאוד חביב עלינו בחורף. הוא מחמם, הוא מחזק, הוא מטהר חסימות. הוא יעיל בחיזוק מערכת החיסונית שלנו. עוד תבלין מחמם זה השום, שהוא אנטיספטי. בחודשי החורף אני ממש משתמשת בתבלינים האלה בלי חשש. חשוב לקטוש את השום בעודו טרי, כי אז רוב הסגולות שלו נשמרות. אני מגרדת את השום לתוך העגבנייה והג'ינג'ר. מוסיפה תבלינים מחממים שמתאימים מאוד למרק שלנו. זה הקארי, כמון, פלפל שחור. מערבבת אותם ומעבירה אותם לסיר המרק יחד עם הבצל. נותנת לארומה של התבלינים לצאת החוצה. מערבבת את הכל יחד לפני שאני מוסיפה את העדשים. ומוסיפה את העדשים שהשריתי לילה קודם. מוסיפה נוזלים. ומבשלת את זה בבישול איטי לאחר הרתיחה. משעתיים ומעלה, אפשר על פלטה חשמלית. אפשר על הגז. כמה שיותר שעות יותר טוב לתבשיל הזה. זמן שהמרק מתבשל לנו, אני קוצצת בצל ירוק כדי לקשט את המרק. ואני מזגת מהמרק הקערה. חורף, בדיוק מה שאנחנו צריכים כדי שיחמם אותנו. גם טעים, גם מהיר, גם קל הכנה, גם גורמה. בבריאות דרך העונות.